ושלום לך, השר ישראל כץ. שלום, ערב טוב. איש הליכוד כמובן. שלום לשלי יחימוביץ', חברת הכנסת ממפלגת העבודה, המחנה הציוני, שנמצאת באולפן בתל אביב. שלום גם לך. שלום יעקב, ערב טוב. ערב טוב. שלום שלי. אנחנו בתגובות. או, יפה שאתם מתחילים לפחות ברוח טובה. השר כץ, תשמע, האנשים המגינים על נתניהו, חבריך הטובים, אני שומע אותם כבר מהשעה 4 בכל אולפני הטלוויזיה, רק דבר אחד חסר. שמישהו יגיד אולי, סליחה, טעינו. אולי זה היה מוגזם. זה לא קורה. אני רוצה לומר, קודם כל מדובר כאן בדוח שמתייחסים אליו בכובד ראש, וראש הממשלה מתייחס ברצינות למבקר המדינה ובכבוד למוסד ולאיש, וכך גם כולנו כמובן. יחד עם זאת, לא צריך לשכוח שהדיון נערך בצל בחירות. לצערי, הדוח פורסם בעיתוי שהוא לא יאפשר דיון ענייני. אני מניח ש... אבל יש מספרים. שלי יחימוביץ', חברת הכנסת יחימוביץ', היא לא תופיע כאן כפרשנית... פרשנית לענייני... מרקץ, אבל הציבור רואה מספרים. לענייני התנהלות. היא תופיע כיריב פוליטי, שאני מניח שיתקוף את ראש הממשלה. אבל אתה כאן, אתה כאן. ואחרי שאמרתי את הדברים האלה, אני רוצה לגופו שאני... יש מספרים והציבור רואה אותם. מה אתה אומר עליהם? כן, אז אני אומר, קודם כל, הדוח הזה, הוא עוסק בבית ראש הממשלה, שהוא בית, שהוא לא בית פרטי, הוא בית שמסתובבים בו בכל יום עשרות אנשים, והוא מדבר על... הוצאות שקשורות... האוכל, המשקאות, הניקיון, זה כן, פרטי. כל הדברים, והניקיון וכל הדברים האלה. הוא מדבר גם על המעון בקיסריה, שלפי החלטות ממשלה אגב. אני, לא, יש כאן דף מסרים, אני לא אשתמש בו. אבל יש את הדוח עצמו. אני סימנתי, ולא, אני לא אקריא כאן את כולו. תקרא את המשפט. אבל נגיד, מה המבקר עצמו אומר לפני הכותרות שאחרים נותנים לזה? קודם כל הוא אומר שהמעון הזה, המעון הרשמי, משמש גם מקום עבודה עבור ראש הממשלה, ומתקיימות בו פעילויות רבות, לרבות פגישות עבודה ורוח של בעלי תפקידים מארץ ובחול. עכשיו הוא מציין שיש לו מעונות פרטיים, אבל רק לגבי קיסריה הוא משמש גם כן לישיבות עבודה של ראש הממשלה. ומה אומר המבקר? זה לא שראש הממשלה אומר, תממנו לי משהו בבית הפרטי. הוא אומר בהחלטת שכר השרים, החלטה רשמית, נקבע כי הוצאות מעון פרטי מחוץ לירושלים ימומנו גם הן מאוצר המדינה. כן, אבל... עכשיו, מה שאומר המבקר, רגע, בערך... מרקץ, בואו, נסיים לקרוא, אנחנו ראינו אותה... המבקר בא בקובלנה על כך, בעיקר אגב, שלא נקבעו כללים מתאימים מבחינת משרד ראש הממשלה. הוא אומר שההוצאות מופרזות, זה ציטוט. הוא אומר שההוצאות, סליחה, מופרזות. ב-2011, ב-2012 הן גבוהות, והוא מציין בעצמו שמ-2013 קרו שני דברים אגב. בואו אנחנו נעצור לשנייה ונבקש את משפט תגובתה. אחד יעקב, קרו שני דברים. אחד שנקבעו כללים על ידי משרד ראש הממשלה, ובעקבות כך ירדו ההוצאות ב-2013 וגם ב-2014 יש את המשך הידע. שלי יחימוביץ', בבקשה, תגובה לדברים האלה. טוב, אנחנו, קודם כל, לא בגלל זה אנחנו רוצים להחליף את ראש הממשלה נתניהו, אבל אין ספק שזה מצטרף ל... תודה, תודה, מילוי הלב. אני עוד לא התחלתי לדבר, ישראל. אני מבינה את הצורך לגונן על ראש הממשלה, אבל זה באמת מצטרף למכלול של נסיבות. בוא נגיד, בפרפרזה על הדוח, לא בגלל ההתאמרות המאוד מחמירת לב שהייתה במעון ראש הממשלה כלפי עובדים, אנחנו רוצים להחליף את ראש הממשלה, אלא בגלל שחצי מהעובדים במשק הם עניים. אז בוודאי שזה לא לב העניין, אבל זה מוסיף בצורה מאוד משמעותית ומטיל זרקור שהוא מאוד לא נעים על אופן התנהלותו של ראש הממשלה. כי הרי מה קנה המידה שלנו להשוואה? מה היו למשל, מה היה שיעור ההוצאות על מזון, כיבוד ואירוח אצל ראשי ממשלה קודמים? אני לא זוכרת שאולמרט היה ראש ממשלה ספרטני וסגפן במיוחד, וגם לא ברק, ובכל זאת נתניהו הצליח להכפיל פי שתיים את ההוצאות האלה על מזון ואירוח במשך שנה אחרי שנה אחרי שנה, עד שהזרקור הציבורי היה עליו, ואז פתאום הוא הצליח להתכווץ בחזרה. מה הם עשו בחצי מיליון שקלים לשנה על מזון? מה הם אכלו שם? ביצי דינוזאורים, חלב אתונות, קוויאר על הפירה והשניצל שהם טוענים שהם אוכלים? זה בלתי נתפס באמת. ולמה זה מקומם? כי רוב בני האדם הנורמליים, בני התמותה הרגילים, חיים חיים רגילים, והפזרנות והאושר הזה על חשבון הציבור, בזמן שהעול כל הזמן הולך ונעשה כבד יותר ויותר על הציבור, יש לזה מימד מוסרי מאוד מאוד משמעותי וצורם. יש פה נקודה שאומרת של יחימוביץ' שאנשים תוהים באמת, המספרים האלה, מה זה המספרים האלה על אוכל, שתייה? אפשר לקחת מספרים, אבל אף אחד לא יודע מה באמת היה שם. אתה מאמין שראש הממשלה מזמין... מבקר המדינה יודע. סליחה, ראש הממשלה עובד מהבוקר עד לילה. ואתה מאמין שמישהו מזמין לעצמו שלוש ארוחות צהריים לאכול?
אפילו אני לא אוכל כך, בוא נאמר. אז כן. על אחת כמה וכמה, אז בוא, מאיפה בוא, המספרים? יעקב, בוא נהיה רציניים, הרי אני לא מאמין שאנשים אכלו כמויות מזון שהם לא היו נחוצות. ואני אגיד לך עוד דבר, בוא נלך וניקיונות ב-8,000 שקל. מדברים על הוצאות ניקיון בקיסריה. כן. זה סך הכל 8,000 שקלים לחודש, זה מדבר על עלות שכרה, מדברים על עובדת, של עובדת, שכר שלה, ועלות שכרה עובדת שמונה שם על הניקיון לתחזוקת הבית, גם שלא נמצאים שם. עכשיו, דבר אחד, מדברים על מעון ראש הממשלה. ולא מצטטים כאן את מה שאומר המבקר עצמו. לא, אל תקרא לנו עוד קטע ארוך. אני אומר דבר אחד, המצב הפיזי של המעון הרשמי. אומר המבקר, לא הסרטון שפרסמו. הוא אומר, משרד המבקר המדינה מוצא לנכון לציין, כי מהלך עבודת הביקורת ניתן היה להתרשם מצבו הפיזי הירוד של המבנה, בתנאיו הנוכחיים ספק אם המבנה מתאים לשמש מעון ייצוגי של ראש ממשלת ישראל. אז אני שואל אותך, לא צריך להשקיע הרבה בניקיון, בבניין שאגב נבנה ב-1936. אני חושב כך. הדוח מדבר על נהלים שמשרד ראש הממשלה היה צריך להתקין. אבל הוצאות הניקיון זה על הבית בקיסריה, ישראל. הוא התקין אותם רק מ-2013, ואז ההוצאות ירדו. אני לא חושב שהייתה כאן נהנתנות. הייתה כאן בעיית מנהל שצריך להסדיר אותה בעקבות דוח המבקר. חבר הכנסת יחימוביץ, זה עניין פעוט של מנהל. זה מה שהוא אומר. בהחלט. השר ישראל כץ יושב כאן באולפן כי הוא צריך לעשות את עבודתו, ואני אפילו מתקשה להאמין שהוא משוכנע במה שהוא אומר. אני רוצה להוסיף אבל זווית נוספת, יעקב. אני צפיתי בכתבה המביכה, קצת פתטית צריך לומר, של הסיור של מושיק גלאמין במעון ראש הממשלה. לי צרם יותר מהכל דבר אחד, שראש הממשלה, שכל הזמן קורא ובצדק לא לפגוע באשתו, שם אותה בקדמת הבימה, מעלה אותה לעולה כדי להיות אליבי מראש לדוח שהתפרסם היום, אומר, מצטלם בסלפי עם גלאמין, יוצא ואומר, שרה כבר תראה לך, היא אחראית פה, אני הולך לעבודה. יש כאן, מעבר לשוביניזם שבמשפט הזה, יש כאן מסר של התנערות מאחריות. כל מה שיפורסם בדוח מרמז לנו ראש הממשלה, זה בכלל אשמתה של אשתי. ואחר כך אנחנו שומעים שבכלל מי שאשם, שבמשך 3 שנים היו שם הוצאות כל כך מופקרות, פי 2 מראשי ממשלה קודמים על מזון, מי שאשם בכלל זה איזה אב בית מני נפתלי, שהוא לא מעניין אותי, אני מתעניינת במי שהציבור בוחר בו בקלפי. ואחר כך שמענו שהסיפור התמוע והמקומם של הזמנת חשמלאי ביום כיפור, זה בכלל לא הם, זה המאבטח, אז כולם אשמים. לא, לא, אתה לא חייב, אנחנו סיימנו בזאת. אני רוצה לגבי ראש הממשלה, אני אומר את זה באחריות, לא היה ביום כיפור, באף שנה בקיסריה. איפה המנהיגות? תבוא ראש הממשלה, יישיר מבט למצלמה, ייקח אחריות, יגיד, טעיתי, אני מתקן, למה להשליך רפש על אנשים אחרים? ואגב, לא רק טיפות עיניים האלה, אני אומר לך מה אומר המבקר רק, הוא אומר שהעובדים האלה לא צריכים לקבל החזר מראש הממשלה, אלא לא הסדירו איך הם יקבלו מהקופה הקטנה את ההחזר. Okay. וזה הבדל גדול מאוד. הוא מדבר על נוהל ועל מנהל, ואת זה צריך להסדיר ולהתקין תקנות. יקבעו כמה מותר וכמה אסור. אבל רשמנו לפנינו שלא היה יום כיפור. מזה להפוך את זה למידת התאמתו של נתניהו לראש הממשלה, ולא מחזיר לו. מול הרצוג ומול ציפי לבני רחוקה הדרך, כי אחראי על מי באמת מתאים לעמוד מול האיומים הגדולים. תודה רבה לך, ושלי יחימוביץ' גם לך, תודה רבה. תודה.